ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השבע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. אוי, משה, נו. אני חייב להשתין. כן, משה, נו, תן לנו איזה 5 דקות, מה קרה? מה בוער? בדיוק, מה, אז במקום 40 שנה תעדכן, זמן הגעה 40 שנה ו5 דקות, מה ההבדל? בסדר, בסדר, קחו 5 דקות, עם של קקו. זה לא תחרות, אנחנו לא עושים תחרות. יאללה, תשים אותה. הלו, אמא, מה זה? מי מדבר ככה? נו מה, אני אחכה עוד הרבה, סתומים. אמא! תפתח! מי זה? יוסף? איף, thanks God, 300 שנה אני בארון. יוסף! מה קורה, עם ישראל? מה ניש? אתם נראים כמו טיול שבורות של העת העתיקה. למה ככה? מה זה בוא נשבור לך את העצמות! מה זה הרעש הזה? מה קורה פה? יוסף קם לתחייה! יוסף? היי, מה אני? יוסף החכם והצדיק באדם. אני מצטער, נשבר לך האגן מהטלטולים. לא, זה מקודם. יוסף, אני מעריץ מספר 1 שלך, אני מכיר גם את כל החלומות שלך. איך אתה תמיד עושה? ובחלומי. כן, בול ככה אני עושה. טוב, מה קורה וזה? מה דיבור? לאן זוש? אנחנו עכשיו בדרכנו לארץ כנען, לארץ ישראל, ולפי בקשתך אנחנו מעלים את עצמותיך לקבור אותם בארץ ישראל בשכם. בשכם? אומייגאד, זה מה שאני ביקשתי? אובייסלי, אני הייתי ממש שיכור כנראה שביקשתי את זה. אני גר במצרים, הכי מהממת ונוצצת בתבל, מה יש לי לחפש בעיר שהדבר הכי כוסי בה זה טחינה הגמל? הוא צודק מה שאמר. בסדר, מה אתה רוצה שנעשה עכשיו? מה זאת אומרת? מה? שתחזיר אותי הביתה, לפירמיז. מה? לא, יוסף, אני מצטער, זה בלתי אפשרי, עם כל הכבוד אליך, ויש הרבה מאוד כבוד. אנחנו בדרכנו לכנען, כמו שאלוהים ביקש. קדימה, אחריי לכנען, בואו. רגע, אבל... וואו, have your attention please. כל מי שרוצה לחזור איתי למצרים, לשכשך כפותיים בנילוס ולשתות וויסקי סאואר, שיבוא אחרון! וויסקי! לא, זה לא מה שאתם רוצים, אנחנו דיברנו על זה, אתם רוצים להגיע לכנען, להיות בארץ משלכם, עם תורה משלכם, עם אלוהים משלכם. ומלחמות משלכם. רגע, משה. מה? אלוהים הבטיח לנו את הארץ ולא הבטיח לנו מלחמות. כן, הארץ באמת תהיה שלנו, אבל קודם צריך לכבוש אותה. כן, ושתגיעו כבר לארץ הזאת, מתחכה לכם ממש ארץ בובה. מרועטת קומפלט, מחלות מקיר לקיר עם 4 כיווני אויבים. חלאס, די מהאילוז'. בואו אחריי, חזרה לציביליזציה, או שתלכו אחריו 10,000 שנה אחורה ותמותו מקשקשים בשיער. תקשיבו, בכנען אתם תהיו אדונים. במצרים אתם תהיו חתיכים. בכנען אתם לא תצטרכו להיות עבדים של המצרים. במצרים לא תהיו זונה של המלאקים. בכנען מחכה לכם גאולה. במצרים מחכה לכם חשיש. אין בעיה בכלל, תלכו איתו, אני מקווה שיהיה לכם מאוד כיף לדוג את הילדים שלכם מהנילוס. שמענו אותך. הפירמיז! לא שומע, בגדי קטיש. דרך אגב, אם אתם רוצים שיהיה לכם ממש פאן, תבקשו ממנו שיספר את אחד החלומות שלו. כן! חלום! די, איזה חמודים. ובחלומי, אני פרפר כחול קנן. חטוב עם הרבה מסת שריר, ואתם מסביבי... רגע, כמה אתם? 200,000 איש! 200,000 זבובוני פירות מגעילים. גועל, דוחי, לקי, זה גועל. רגע, למה ככה? ואתם עומדים ככה מעל גוש קקי, נוברים בו עם העיניים הירוקות שלכם. מה החלטה לעוף עלינו? כן, ואתם משתחווים לי, את זה אני אפילו לא צריך לציין. אנחנו קקי, בוא הנה. יוסי, תפוס את זה. תיזהר מהבקע. זרוק אותו. 1, 2, watch it! זהו, אפשר להמשיך, בואו אחריי. עם של קקות. איפה הארנק שלי? עוד פעם? לא, עליי.